אז הבטן גם צריכה להוריד. היא לא צריכה להוריד שום דבר. רק את הבטן. שום דבר היא לא צריכה. אז תהיי מהממת. היא לא צריכה שום דבר. ככה היא הכי חמודה בעולם. אם אני אוהב אותך ככה, לי יש בטן ואני אוהבת את עצמי מאוד. בסדר, זה שלך. גם היא אוהבת את עצמה מאוד. לא, אני לא אוהבת משהו. את לא אוהבת את עצמך? לא. באמת? כן. למה לא? למה לא? ואת לא לא ראיתי אוהבת דבר עצמך? כזה. כולם אוהבים אותה והיא לא אוהבת את עצמה. צריכה לאהוב את עצמך מאוד. היא טובה כמו שהיא כפרה עליה. זה קשה להיות בבית שכולם לדעתי יש יותר ממני. מי יותר ממך? מי יותר ממך? מי יותר ממך? הבנים? למה את חושבת ככה? כי זו דעתי. למה? שלי, תבין אותי. אם עכשיו היו עוברים דייר בבית, והוא היה בן גילי, והיו שואלים אותם, איזה בחורה הם רואים כאישה, אף אחד לא היה אומר שלי, ותהי דוגרית ותגידי למה לא? בדיירים פה? כן, תהי אמיתית. אף אחד לא אומר שלי. תודה. למה? אתה סיפרת לי, כשאתה והבנים ישבתם וסיפרתם על בנות יפות בבית, זה היה תרצה, אנה ומאי. מה קשור? זה לא היה בנות יפות, יא שקרנית. זה היה עם מי היינו יוצאים לדייט. זה מה שישמע. אבל היא בת 19. נו? נו, אז מה זה קשור? ילדה. והם בנות 21, מה הם ההבדל? בנות 23. מה את משווה רגע, בכלל? מאי בת 19 גם. אבל מאי לא מתנהגת כמו ילדה בת 19. מאי עברה דברים. ומאיפה אתה יודע מה עברתי או לא עברתי? את אמרת שבחיים לא הייתם גבר. נכון, אבל זה לא אומר שלא עברתי דברים בחיים. אבל הייתם גבר? לא. נו, זה הכל. איסקו, ואני שאלתי שאלה מאוד פשוטה. אף אחד מכם לא היה יוצא איתי כבחורה, נקודה. למה לא? למה את חושבת את זה? די לערבב אותי, למה את חושבת את די. זה? למה את מורידה לעצמך? טוב, אל תבלבל לי את המוח. אף אחד מהם... הוא אוהב אותך כל כך שהוא רוצה להרים לך, אבל... לא אבל קשור. זה אמת, תהיה אמיתית. אף דייר בבית, אם גם הייתי ילד ילדה בת 25-26, היחס היה שונה. די, ארז, זה לא נכון. אז אני מוכן להתערב שאם היה פה ילד, תסתכלי עליי. אני מבטיח לך שאם היה פה ילד, אני נשבע על זה גם, בין 21-22, הוא היה נדבק לך לתחת. ואפילו לא הייתי יכולה להיות חברה טובה שלי. איך אני איתך? למה? כי הוא היה נדלק עלייך. ואני הייתי מקנא שהוא נדלק עלייך, הייתי אומר לו, זו החברה הכי טובה שלי, לא להציק לה, לא להתחיל איתה. הבנת? אז תביני שלפעמים זה עניין של גיל. אין בעיה, אבל למה אני רק... בוכה? כן, לי מותר לא להרגיש בנוח עם הבנות שיש בבית. למה, כפרה? למה? אני לא מרגישה בנוח להיכנס למריחה עם הבנות פה, מותר לי להגיד את זה. למה, כפרה? למה? כי אני אישית לא מרגישה בנוח עם הגוף שלי, וזה בסדר. אני לא צריכה לשקר שאני אוהבת את עצמי ולא אוהבת את עצמי. מותר לי. אני אוהבת אותך, וגם לי היו את השנים האלה, ואני מבטיחה לך שעוד קצת ויהיה בסדר. את צריכה עוד קצת זמן, עוד שנים, להתפתח. אז תסתכלי עליי, כשאתה משדר שאתה וואו, אתה יכול גם להיות 100 קילו, וזה עובר החוצה. תפסיקי להסתיר את עצמך, תפסיקי להתבייש, תפסיקי להתנצל על מי שאת. אני אוהבת אותך, בואי לפה, תביא לי חיבוק. אל תשרדי אף פעם שאת פחות ממישהו. את לא פחות מאף אחד פה, נשמה. את לא פחות מאף אחת. כן, אבל אתה לא מבין אותי, ואני לא אוהבת ששופטים אותי. די, חיים שלי, די. אל תפקיד כפרה עליך, די. די, כפרה, די. תפסיקי. דפוק. למה אתה בוכה? למה אתה בוכה? לא בוכה. לא בוכה. איזה יפים אתם. מה יש לו ארז? בוכה ארז? יואו, אל תבכה. הוא בוכה. הוא בוכה, חמוד שלי. נראה לך.